9:35, נגיד שלום לדוקטור דליה גבריאל נורי. בוקר טוב, קרן, דליה גבריאלי נורי, בוקר טובה. גבריאלי, שמעת את יוד אחת, אני מתנצלת. מכון טרומן לקידום השלום והמכללה האקדמית הדסה, ודוקטור גבריאלי נורי היא חוקרת של תרבות וביטחון, נכון? החיבור בין תרבות ישראלית ואירועים ביטחוניים. אני מגדירה את זה, נכון? נכון, נכון, בסדר גמור. את בעצם בודקת איך אנחנו מגיבים בכל פעם שאירוע מן הסוג הזה שקורה עכשיו מתרחש. אז את מסתכלת וצופה עלינו. ומנתחת את ה... עלינו, עלייך, את חלק מזה. אני צופה על עצמי גם, על עצמך. ומה את רואה כאן בשבוע, עשרה ימים האחרונים? הדבר הראשון שאני רואה זה קודם כל של המבצעים שלנו נותנים שמות. לפני כל יציאה ובתחילת כל יציאה למבצע צבאי נותנים שם. מתן שם הוא אקט תקשורתי חזק, הרבה יותר מנאומים רחניים או ממהדורות חדשות ארוכות וספירליות. מתן שם יוצר את תחושה של קרבה, של היכרות, ובאמת מאז 1982 כמעט כל המבצעים הצבאיים נפתחו בהכרזה על שם. מתן שם הוא חלק ממלחמת תודעה, שהיא כנראה זירת הלחימה המרכזית היום. והשם צוק איתן מעורר אותי ומעורר רבים אחרים לחשוב עליו. זה שם מטאפורי, ספרותי, ציורי, ידידת צוק גבוה, שולט במרחב, גבוה מעל כולם. זה צוק שמצד אחד הוא מבודד אולי, מצד שני הוא קצת יהיר, הוא לא חייב להתיידד. אולי כדי גם לשים לב שלתהליכי שלום לא נותנים אצלנו שם, הוא נותן לו רק שמות טכניים, את יודעת, הסכם אוסלו, קמפ דיוויד, פחות קשה, פחות קל לזכור. אבל שמות המבצעים שלנו, לפחות מאז 2002, הם כולם חוליות בשרשרת, חומת מגן, עופרת יצוקה, עמוד ענן, צוק איתן. ומה שמעניין מאוד בשם הזה, זה כמובן שזה שם מהטבע. צוק, זה לא חדש. שליש מהשמות שלנו, שמשמות המבצעים הצבאיים מאז 1948, לקוח מהטבע. למשל, אביב נעורים, קשת בענן, עמוד ענן, גשמי קיץ. המשמעות של השימוש בטבע זה הסרת הגורם האנושי והסרת האחריות האנושית. שתהליכים שקשורים לאיתני טבע, כמו רעידת אדמה או צונמי או בצורת, לא כל כך אפשר לעשות איתם משהו. הם בדרך כלל תהליכים מחזוריים, הם מעוררים צפייה למבצע הבא. בירת משה דיין אמר פעם, מלחמה היא מפגש צבאות אחת לעשר שנים. סוג של פגישת מחזור, סוג של קיץ, חורף, סתיו, אביב. ומאוד מול ארגש מתפרץ אי אפשר לעשות שום דבר ואי אפשר למנוע. מבצע צבאי הוא בעצם תוצר של התנהלות אנושית. כן. בניגוד לכוחות הטבע. בניגוד לכוחות הטבע, נכון מאוד. ישנה אמירה של סוציולוג צרפתי שאמר פעם, כשמראים מסתירים, וכיוון ששם הוא בעיניי אקט חזק, כמו שאמרתי, אז אני שואלת עצמי, השם צוק איתן הזה, הוא מתמקד מאוד בפני השטח, בכאן ובעכשיו, בלי עבר, בלי עתיד, בלי נסיבות היסטוריות או פוליטיות או מדיניות. מה גרם לצוק הזה לעמוד איתן? מה יש בו? למה הוא צריך לעמוד איתן? מול השם הציורי, מול שם העץ המוחשי הזה בעצם, מוחשי מאוד, צוק, יש ריק גדול, אנחנו לא יודעים, השם לא אומר לנו ומסתיר מאיתנו אפילו את הנסיבות הפוליטיות. מה המטרות של המבצע הזה? מה המניעים שלו? השם הזה מטשטש את הגורם האנושי ומעלים את האנשים משני הצדדים. יותר מזה, לצוק, כבר אמרנו, הוא גבוה, הוא איתן, אין לו סיבה לדבר עם סביבתו. דיבורים, דיונים, דיפלומטיה, זה לבני אדם, לא לקוחות טבע. שם מאוד, מאוד מעניין, אומרים לי תמיד סטודנטים, כשאני מדברת איתם על שמות של מבצעי צה"ל, הם אומרים לי, אבל זה המחשב פולט את השמות. אני לא נכנסת לזה, אבל תשמעי, זה מחשב חכם מאוד, מאוד איתן. איך זה משפיע עלינו שמשתמשים במונחים האלה, ועכשיו אני אכניס עוד כמה מונחים לתוך השיחה שלנו, מונחים שאנחנו שומעים כמעט בשגרה. בנק מטרות, בלתי מעורבים. תכניסי את הקש בגג, זה אחלה, זה נהדר. כן, הקש בגג. הקש בגג זה טלפון לבית שאומר, אנחנו תוקפים בעוד כך וכך דקות, התפנו. נכון. אז המלחמה המטאפורית, השימוש במטאפורות במבצעים שלנו, והחל מ-2006 באופן מיוחד, הוא מאוד מאוד מעניין, מפני שהמנהיגים שלנו הם לא מצהירים, לא מצהירים על מטרות ועל מניעים, כמו שאמרתי, אבל אפשר ללמוד על חלק גדול מזה דרך השימוש במטאפורות שבהם משתמשים המנהיגים. למשל, תג מחיר ובנק מטרות לוקח אותנו למקום אולי מסחרי. הוא נותן איזשהו דמיון בין מבצע צבאי
לבין משהו כלכלי או מסחרי. אגב, גם השם מבצע ולא מלחמה, כן. הכרזה על מבצע, שאנחנו כבר כל כך רגילים למכבסת המילים הזו, כבר שכחנו בכלל שמדברים על מלחמה, מדברים אצלנו על מבצעים. לי באופן אישי זה עושה קצת סאמר סייל, את יודעת, מבצע קטן, ניצול הזדמנות, לא מזיק, יאללה, לכו על זה עכשיו. כן, זה גם נשמע ככה, את יודעת, ניצול הזדמנות, בואו נמצא את היכולות שלנו, נעשה מה שאנחנו יכולים, בטטטטה, וזה, גומרים הולכים כאלה. כן, ויחד עם זאת, אני מתחילה לחשוב, אגב, רגע, בוא נגיד איזה מילה אחת גם על כיפת ברזל, שהיא בטאפורה גאונית בעיניי, ממש מצוינת, שהיא בעצם, תשמעי, היא הופכת אוויר למשהו מאוד מוצק, למשהו שעשוי ברזל. אנחנו מדמיינים, כן, מין כיפה כזאת, מין... משהו שמגונן עלינו, כאילו באופן הרמטי, כן? אנחנו יושבים בתוך איזה בועה סגורה. ממש ככה, מאוד נעים לחשוב את זה. גאון מי שעצר את המטאפורה הזאת, אני אומרת את זה בתור אחת שחוקרת הרבה שנים מטאפורות פוליטיות, באמת מאוד יפה, מזכיר אולי קצת את קיר ברזל ואת מסך הברזל, וכיפת ברזל, באמת רעיון למחקר חדש אולי פעם. אבל על הקש בגג אני רוצה לחשוב טיפה יחד איתך, זה מזכיר קצת כמובן את הקש בדלת, את יודעת, זה מבצעי התרמה, סך הכל מבצעים הומניסטיים, כן. צריך עוד לחשוב קצת עליהם, אבל כן. אני רוצה להגיד עוד איזה מילה אחת בכלל על השימוש הזה במטאפורות ובכל מיני מילים מעצבות תודעה. חלק מוצר המילים החדש בחלקו הוא לעצב תודעה, לעשות סדר, לעצב מציאות, לעשות סדר חדש, ללכת עד הסוף, לחסל את תשתית הטרור. מצבי משבר מולדים לעתים רצון לארגן מחדש מציאות פוליטית באופן חד משמעי. כך היה למשל מלחמת לבנון הראשונה, כך הייתה גם השאפתנות של ממשלי גוש בעיראק. הרצון הזה לעשות סדר חדש הולכת עד הסוף, אני חושבת שהוא צריך לעורר תשומת לב, כמו שאמרתי קודם, כשמראים, מסתירים לפעמים כוונות אחרות, וכמו שאמר הבן שלי, אמא, אבל אם זה צוק, נורא צריך להיזהר, לא ליפול ממנו, את יודעת, לפעמים הוא עושה תחושה או אשליה אופטית שאפשר לראות למרחקים. מה עושה לנו, הצפייה בבלילה, אני קוראת לזה כמעט עיסה, השידורים האינסופיים בטלוויזיה? הלופה כמעט בלתי נגמר הזה. הבלתי נגמר הזה, א', זה לא כל כך מהיר להגיד את זה, אבל שזה ישתה ביחד, הרעים הזה, מדורת השבט, מהבהבת מולנו, אנחנו גורים בממדים, משתדלים לא לצאת מהבית מי שיכול. נעים לנו ביחד, וסך הכל יחסית בינתיים לדפוק על עץ, אין הרבה, זה בעיקר מלחמת הודעה, כמו שאמרת, זה בעיקר מלחמה פסיכולוגית. הביחדנס הזה הוא נעים בסך הכל, אבל אני חושבת שיהיה איזשהו רגע שהעייפות תתחיל לתת אותות, הילדים יתחילו להרגיז ולהתרגז יותר מהרצוי, וצריך יהיה ללכת הלאה ולגמור ולסיים. ואולי נבין גם שאנחנו יושבים שעות על גבי שעות מול הטלוויזיה ושומעים בעצם כל הזמן את אותו הדבר, ששום דבר לא משתנה שם, כמעט שבין מעט בין חדשות שקורות מפעם לפעם, אנחנו שומעים כל הזמן איזושהי חזרה בלתי פוסקת על אמירות וקלישאות שלא מקדמות אותנו הרבה. במקרים מסוימים גם אנחנו כאן ברדיו עושים את זה, והמטרה שלנו היא לא לעשות את זה, באמת לנסות לייצר משהו אחר. נכון, אבל יותר גרוע מזה שאנחנו מתרגלים לכך שהאינטרוולים, שההפסקות בין המבצעים האלה הולכים ומתקצרים. זאת אומרת, זה גם כן חזרה על זה עוד מאותו דבר מהמבצע הקודם. לאן זה הולך ולמה? את מתרכזת כרגע במה שקורה לנו כשאנחנו יושבים מול המסך ושומעים עוד ועוד ועוד ועוד. אבל את העוד ועוד הזה שמענו גם לפני שנה וחצי, לפני 3 שנים, לפני 5 שנים. אנחנו מתייחים את זה לאיזשהו מקום ככה קצת מטאפורי, קצת אחדותי, קצת יחסית נחת פסיכולוגית. אבל אני חושבת שאי אפשר יהיה לקחת את זה הרבה זמן, צריך... לחשוב לאיפה זה הולך ולקוות זה ייגמר מהר, יותר מהר. כן, כשהתותחים רועמים, הקלישאות עובדות שעות נוספות והמחשבה החופשית נמצאת. זה קצת הצידה, אומר את זה בעדינות. דוקטור דליה גבריאלי נורי, זה היה מרתק. מכון טרומן לקידום השלום והמכללה האקדמית הדסה, תודה רבה שדיברת איתנו הבוקר. תודה רבה, יום טוב ושקט. בהחלט, פרסומת. לא מצליחה לקום בבוקר? כי אין לך מכונת קפה. הצטרפו לאספרסו קלאב ושלמו רק על הקפסולות. המכונה עלינו.